נמצא איתנו כאן החבר רם שפע, ואני צריך את העזרה שלכם לשים את האיש הצעיר, המוכשר והנמרץ הזה בכנסת ישראל. איך עושים את זה? הרבה עבודה קשה, ובמקרה הזה את רם אני מכיר משהות משותפת בכנסת, ואני אגלה פה סוד, רוב האנשים לא זוכרים את זה. בכנסת ה-22 רם היה יושב ראש ועדת החינוך בכנסת, הייתי חבר ועדה, ואני חייב לומר שהוא ניהל את הוועדה הזאת בכישרון בלתי רגיל. עם כושר הבחנה חד בעיקר לתפעל, עם ניהול דיונים אפקטיבי מאין כמותו, ובעיניי הוא באמת משרת ציבור מהמעלה הראשונה.